חזרנו, איך מטפלים במסגרות החינוך המיוחד בילדים אוטיסטים? יותר ויותר הורים טוענים כי במקום לנסות ולמצות את הפוטנציאל של ילדים עם קליני תקשורת או בריפוי בעיסוק, המערכת מעדיפה את הפתרון הקל, טיפול תרופתי פסיכיאטרי. הכתבה של מאיה איידן, תחקיר מיכל ברנכון. הסיפור הזה מדובר מאוד בקרב קהילת ההורים לילדים עם צרכים מיוחדים, אבל רבים מהם חוששים לדבר עליו. התלונות זורמות כבר זמן מה, ולפיהן, במוסדות של החינוך המיוחד, האצבע קלה על ההדק, וילדים עם צרכים מיוחדים, בייחוד ילדים עם אוטיזם, מקבלים תרופות פסיכיאטריות במקום טיפולים פארה-רפואיים. זאת בעיה קיימת. אתה מרגיש לבד בחזית. אני לא מרגיש. אני באמת לבד בחזית. אביו הוא אבא של א', בן 12, אוטיסט בתפקוד בינוני נמוך. הוא לומד בבית ספר לחינוך מיוחד שבמרכז הארץ. ילד שהולך לבית ספר לחינוך מיוחד, הוא אמור ללמוד, נניח, תקשורת חלופית. כואב לו שן, הוא לא יכול להגיד לי. אם הוא רעב, אם כואב לו הבטן, אלף ואחד דברים שילד אחר יכול להגיד, הוא לא יכול להגיד. בשביל זה קיימים הטיפולים הפארה-רפואיים, קלינאות תקשורת, פיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק, כל אלה מופיעים בחוק החינוך המיוחד, שקיים כדי לקדם ולפתח את כישורה ויכולתו של הילד החריג. לתקן ולשפר את תפקודו הגופני, השכלי, הנפשי וההתנהגותי, ולהקנות לו ידע, מיומנות, הרגלים, ולסגל לו התנהגות מקובלת בחברה, במטרה להקל על שילובו בה ובמעגל העבודה. מי קלינאי תקשורת בבית ספר הזה? שעובדת פרטנית עם הילדים. אין לנו קלינאי תקשורת. מי מרפא בעיסוק שעובדת פרטנית עם הילדים? אין לנו מרפא בעיסוק שעובדת פרטנית. מי המנתח התנהגותי שעובד באופן פרטני עם הילדים? אין לנו. בשלב מסוים מתבקש אביו לתת לבנו טיפול תרופתי. נתנו לו ארבעה סוגים שונים של כדורים במשך שנתיים. הוא שמן, הוא הגיע לסף של סכרת, הוא היה אומלל. גם גימל אם לבן 12, שלוקה בפיגור מורכב ואוטיזם, נתקלה בבעיה דומה. בנה החל לסבול בפתאומיות מאי שקט, אבל מקור הבעיה לא אותר. איזה טיפולים פארה-רפואיים עושים בבית ספר? כלום. כלום. מה זה קבור? קליני תקשורת? הוא לא מקבל, הוא מקבל קבוצתי. פסיכולוג? קבוצתי, הכל. אז איך יודעים, יש בעיה בהתנהגות שלא יודעים איך להבחן אותה? אז זהו, זה תשאלי אותם. גם גימל הופנתה מיד לטיפול התרופתי השכיח, רספרדל, שהיא תרופה אנטי-פסיכוטית. הכריחו אותי לתת לו רספידל. אני אגיד לך משהו, אני ניסיתי את הרספידל עליי. באתי מה שהוא לוקח, אני לוקחת. אני רוצה לראות מה זה גורם. זה קודם כל משתק אותך. את שומעת הכל, אבל את לא יכולה לקום. ראוי לציין כי ההורים מודעים היטב לכך שבמקרים מסוימים, במקביל ללימודים ולטיפולים הפארה-רפואיים, יש לתת תרופות פסיכיאטריות לילדים, בעיקר אם הם אלימים כלפי עצמם או כלפי סביבתם. אבל על פי עדויות שהצטברו במערכת, נראה כי הקו מתשטש, וילדים רבים מקבלים תרופות אלו שלא לצורך. תרופות לא פותרות את הבעיה, הן לפעמים מקלות, אבל הן לא הפתרון. והמערכות קורסות, כי אין כוח אדם. אז אנחנו רואים על באמת את החיפוש של ה-quick fix, של הפתרון המהיר. נכון להיום, אני חד משמעית יכולה לומר, שטיפול תרופתי ניתן לעתים במקומות בהם הוא מיותר. גם כשאביו הציג חוות דעת של הפסיכיאטרית של א', שבה היא כותבת לאור כל תופעות הלוואי, אני ממליצה להיות תחת תוכנית לעיצוב ההתנהגות, מעקב בעוד חודש ימים, התייצב לצד המוסד החינוכי הפסיכיאטר המחוזי, שלא הותיר להורים ברירה. שמעתי שאתם רוצים להפסיק את הכדורים. אם תפסיקו, אני פונה לפקיד הסעד, נביא פסק דין לאשפז את הילד שלכם בכפייה. גם גימל וגם אביו הפסיקו את הטיפולים התרופתיים, אבל יודעים שזו מלחמה קשה שאולי יפסידו בה מול מערכת עמוסה בתחום אפור שנתון לפרשנות. ונצורך שלהם להגן על ילדים שלא יכולים לדבר בשם עצמם, אבל לא מגיע להם להיות מולעתים בתרופות, מפני שהן פתרון קל מדי. ממשרד החינוך נמסר בתגובה, עובדי הוראה אינם ממליצים או קובעים בענייני תרופות וממילא אין להם סמכות לכך, לשון התגובה.